שניצחון צהוב, ומכבי תל אביב תעבור את הפועל תל אביב בטבלה. בוא נשאר עם ההתקפה הזאת של מכבי תל אביב. כדור מצוין עכשיו לתוך הרחבה, בעיטה, והכדור הזה בפנים! לא! זה לא מצליח! איזו החמצה למשקוף! אוי אוי אוי! ציון צמח! לבד מול השוער, אין נבדל! אנחנו 18 דקות בתוך המשחק, 0-0, הנה אדיר ממן, אולי לחפש בעיטה, לא. סייר את הכדור לביטון, מגביה לתוך הרחבה, ואחת אפס לפועל תל אביב! איזה שער! ארתור אטז'אנוב, לא השחקן הכי גבוה, אבל מגיע ומסתנן, הרוח קצת עוזרת לו, דקה 19, 1-0 לפועל תל אביב. הפתיע את כולם, ניסו קפילוטו, שחקן בדרך כלל גבוה, גם פוגלמן יותר גבוה ממנו, אבל הוא מצליח, ועם הראש, ארתור אטז'אנוב. 1-0 לפועל תל אביב. מכבי משלמת על ההחמצה הקודמת שלה. לוגסי מגביה וביתה, אוי, זה בחוץ. מאור חלבי מגיע למצב מצוין. בואו נראה מה הוא יעשה עם הכדור הזה. אנחנו נמצאים בדקה ה-68, 1-0 להפועל תל אביב למי שהתעורר מאוחר. כדור חופשי לזכות מכבי תל אביב. יש לו גם אופציה את עמיתי בצד שמאל. שחקנים גם של מכבי מצטרפים לחומה הצמח. עדיפה מצוינת של אוסגי! סולימנוב, נוגח אחורה, בקשי. אטז'אנוב. אבו מנה. לתוך הרחבה. כדור מצוין, ו... 2-0 לפועל תל אביב! זה השני של ארתור אטז'אנוב! דקה 69, הפועל תל אביב מכפילה את היתרון שלה. נגיעה קלה שלו בתוך הרחבה, כדור מצוין של פיליפ אבו מנה. אדרי מכניס כדור לתוך המשחק, רגע, כדור מעל השער. הזדמנות טובה למכבי תל אביב. זר אדרי צמח, הנה עכשיו הכדור הזה, הזדמנות של מכבי, שער! מכבי חוזרת! דקה 79! יופי של דאבל פאס בין ציון צמח לאדרי. אדרי מקבל את הכדור בתוך הרחבה ומול אוסגי, הוא לא מחמיץ. 2-1. בישול נהדר של ציון צמח, דאבל פאס מצוין עם... אדרי, עם דורל אדרי. עכשיו נראה. סולימנוב. אין נבדל, אין נבדל. ואסף כהן מחמיץ מול השוער. בועט לו ישר לרגליים. והנה סיום המשחק. הפועל תל אביב מנצחת 2-1, אתם רואים את החגיגות. הפועל תל אביב מרחיקה את מכבי תל אביב מהצמרת. 6 נקודות עכשיו מפרידות ביניהם. תראו את החגיגות של האדומים. קבלו את כל הדרמות, את כל הגולים ואת כל הנוקאוטים של ליגת האלופות על מסך אחד. ערוץ הקיבוץ עם כל מפגשי ההכרעה בשלבי הגמר של ליגת האלופות. שלישי ורביעי, רק ב5 פלוס לייב.